פלג שלי, לפני 13 שנה עם לידתך לימדת אותנו שהלב שלנו יכול להתרחב עוד ועוד. אני גאה לומר שגדלת להיות בן טוב, אח טוב, נכד טוב, חבר טוב, בטוחה שעוד תגדל לימים להיות בעל טוב וכמובן אבא טוב. ובין כל הטוב שבך, תמיד תזכור תמיד להיות טוב לעצמך. אני מאחלת לך שתמיד תבחר בין טוב לטוב. אתה עובר שלב בחיים, מילדות לבגרות, וזו העת לברכך בבריאות, הגשמה עצמית, שתמיד תהיה מוקף באהבה, שתזכה למצוות ומעשים טובים. דע מאין באת ולאן אתה הולך, וזכור שכולנו תמיד איתך, בכל יום, בכל שעה ובכל דקה. אוהבת אותך, בן שלי. תשב כאן איתי, אתה יודע, רגע כזה שכולו אמיתי. אתה שומע, אחי, אני כאן בשבילך לתמיד. ומי אנחנו? שבט אחים עם הלהפכים, אל תדייג אותנו. כל הקווה לטובה שתבוא, אחי תבקש זה עלינו יבוא. מברכים אותך פלג, שתמיד תהיה בריא, שתמיד תהיה מאושר, שתמיד תישאר פלג. ואיך שאתה שר נדלק האור, אחי עזוב שטויות, תדליק אותנו. תגיד לי מי לא יבוא, תגיד לי מי לא יבוא עכשיו לשיר איתנו. תגיד לי מי לא יבוא, תגיד לי מי לא יבוא. שמעתי אותך בלי לראות את זיו פניך, התחלת לשיר, רק רציתי להיות קרוב אליך. כל השירים שניגנת מזמן אני גדלתי, תביא לי חיבוק, תישאר איתי כאן. עכשיו הבנתי, כל הקווה לטובה שתבוא, אחי תבקש זה עלינו יבוא. תראה הכל מוכן כאן בשבילנו, בבריאות, באריכות ימים, בנחת, בהצלחה, בכל אשר תפני. אמן, כן יהי רצון. שתהיה החתיך ההורס של הקריה, ושכל חלומותיך יתגשמו. תודה על הזכות להיות אבא לבן מדהים כמוך. תמשיך להיות אדיר כמו שאתה, אל תשתנה לעולם. תמשיך להצחיק, להביא, להצבן, לקרצץ. אוהב אותך מכל הלב, כל המשפחה. ובראשי חודשכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים ואיל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים ושלושה עשרונים. ברוך שפטרנו מעולו של זה. תעשה שמביא גאווה להורים שלך, אושר, ותמשיך להיות כמו שאתה. אתה האח הכי טוב שלי, ושתהיה תמיד בריא. כן, איזה כיף בחיים, ושאחר כך בריאה. זהו, גדלתם. קודם כל, תודה רבה שבאתם, ושיהיה לכם הרבה בריאות, אושר, במיוחד אתם. וזהו. יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל.